היום אני אלמד אתכם איך להכין פודינג צ'יה שוקולדי, קליל וטעים. הפודינג הזה יכול לשמש כקינוח או כארוחת בוקר מתוקה. עבור הכנת המתכון תצטרכו כוס מים ו3 כפות זרעי צ'יה. נעזר במטרפה ידנית ונערבב טוב טוב במשך דקה. לאחר שהרבבנו נוסיף 3 כפות סילן, חצי כפית אבקת קינמון, כף לא גדושה מדי ולא שטוחה מדי של אבקת קקאו, ונערבב שוב היטב במשך דקה. לאחר שסיימנו לערבב נמתין במשך 5 דקות. לאחר שעברו 5 דקות, נחתוך חצי בננה בשלה לפרוסות. ונוסיף אותן לפודינג ונערבב בעזרת כף. נעביר את הפודינג לתוך כלי אטום או צנצנת עם מכסה, ונשאיר למשך כל הלילה או למשך 3 שעות. לאחר שהפודינג צ'יה היה כמה שעות במקרר, הוא יקבל מרקם דומה לג'לי, וזה סימן שהוא מוכן לאכילה. נעביר לקערה ונחתוך את החצי בננה שנשארה לנו לפרוסות. נוסיף מעל הפודינג חלבה מסולסלת, חלבה שערות, ומעל החלבה נקשט עם פרוסות הבננה שנשארה לנו. תהנו!